אפשר להגיד, תוקים, תוקים, תקראי להם. את רואה אותה? אבל תראה איזה צבע יש לו, בואי לפה. אין לך שעת האכלה. יד, בואי, אני אחזיק לך יד. את רואה? יד! הם נתנו להם עכשיו לאכול, וכשהם יסיימו את האוכל שלהם, יהיה אפשר להכיל אותם בקושי. תראי, תראי כמה צבעים יש לו. נכון. תמרי, את אוהבת את התוקים? בואי תראי, בואי תראי מה שיפה, תמר. תמר. בואי, בואי נתקדם לשם. תמר, בואי תראי אותם כאן. את רוצה להגיד להם שלום? שלום, שלום תוקים של תמר.
לספר לכם סיפור על פיל וגן החיות. לפיל קוראים אליעזר. יש לו חדק, הוא רוצה לאכול הרבה גזר. פיל אוכל גזר? מה אוכל? אז מה אוכל פיל? אני נראה לי יכשל את הפיל. פיל פילון, מה אתה אוכל? ביי ביי פיל. ביי ביי. איך המגלישה? יאללה, תראי לה איך את גיבורה. אחד, שתיים. לא, היא התגלשה כבר מקודם כמה פעמים. על הבטן. אחד, שתיים. איזה יופי, אמיתה. לא יודע מה הם התופלים, אבל לא קורה לך שהפגיעה אומרת לא רוצה לנו... Hehehe
לתת לו את כן, תמרי, תתני לו לאכול. הנה, אז בואי, תביא. הנה, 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 את רואה איך היא אוכלת? בואי, בואי, תביא לה, תמר. בואי, תמר, תביא לה. הנה, את רואה? יופי, תמרי.